נאמר בהם ויתערבו בגויים וילמדו ממעשיהם, באלו הם ערב רב שכל חסד שהם עושים לעצמם הם עושים. זה טענה קשה מאוד של רבי שמעון בר יוחאי, שאומר שכל מי שדואג רק לעצמו, הוא בעצם מעכב את גאולת עם ישראל, הוא לא גורם לשכינה להיגאל, וממילא אנחנו מפסידים את הגאולה השלמה. אני עכשיו רוצה להגיד לכם סיכום למה שאמרתי בעצה, ואם תשמעו לי בעזרת השם יתברך, תוך שנה אנחנו יכולים להיות גאולים. מתאים לכם להיות גאולים או שאתם באמצע עסקים וזה מפריע לכם לתוכניות? לא ברצינות. חשבתם פעם על זה, אם יבוא מלך המשיח נגיד שבוע הבא, אתם מוכנים? מוכנים, מה תגידו לו? אהלן, אהלן, איפה היית? חיכינו לך 2000 שנה, איפה היית? אתם מוכנים? מוכנים או לא?